מה המצב האנשים כאן, סעד לבראבר, והיום אנחנו נשחק בבאטלפילד ליין, בבאטלפילד פה. זה בעיקרון מובנה על בבאטלפילד 4, משחק די כיף. מפה, לא מגניב. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מה? אתה בעשר שניות? סרום במשחק הזה שכל הזמן אתה צריך לחכות. כל הזמן אני אקח את העין. יש קבוצה של טרוריסטים וקבוצה של שוטרים. מה, אני אקח את המסוק? זה קבוצה של טרוריסטים וקבוצה של שוטרים. השוטרים צריכים להפריח את החבילה חבילת כסף שהטרוריסטים גנבו בשערה. תצטטו את השערה וגנבו אותה. הנה רואים. רואים את A שם. A. זה החבילה. הופה. גם את ה-0. הנה את 0 גם. לא. צריך לצרוק עליי ללמוד, מה אתה לא מבין? רואים, זה גם חבילה, כאן ושם, שתי חבילות. הופה, לא ראיתי אותו. אוי, הוא הרג אותי ואני הרגתי אותו, איזה קטע. וואי, והם מפעילים את החבילה, לא. הם צריכים לפרוטס את המשאית הזו כדי להגיע לכסף. אוי, אני עושה מה ככה. טוב, פרוטסו את המשאית שלנו. כן, גם יש חבים, זה מגניב. אבל אי אפשר לעשות איתם דריפטים. זה לא... לא כיף. גם זה הבט, זה לא... זה לא מקורי, זה הבט, אז זה לא כל כך טוב. האיכות לא הכי טובה, יותר מדי מחשב. מה שלא ניתן. לא מציא אותי. הנה הבן שלנו. מה? ביצעתי את המוקש. היי, והחבילה שם, ראיתם אותה? או, תודה. הנה, הנה החבילה. איזה כסף, צריך להפתיע אותה. מה? וואו, הם טובים. בואו נראה כמה רעתי, עד עכשיו רעתי 5. וואי, לקחת חבילה? ראיתם שהוא סוחב אותה על הגב? אוקיי, נכנסים למסוק. מקווה שהוא יודע לטוס. הופה. מי יכול מהמשטרה? מה אתה שם עכשיו רמו? אנחנו עומדים להרוג אותה. נוכל לשם. לא לתוך הבניין. אוקיי. הופה, חבילה נוסעת. יש שם עוד חבילה, שתיים, אחד יומד, פוצץ. אוי יום, שלקחו אותה. הוא לקח אותה. הוא רק שלי, אני אהרוג אותו. אה, הוא עזבו אותו. אוי יום. טובים, הם יכולים כשהם מתים, הם יכולים פשוט לעשות הכל. הם כשהם מתים, הם יכולים להיות איפה שהם רוצים. עם החבילה. וואו, יש כאן מישהו. אה, הוא הרג אותו. הם יכולים. שמעתי מישהו רואה מישהו מסכים. זה מפה די מגניבה, יש הרבה מקומות של סנייפר. מקום מסתכל. בואו נעלה בבית. לא. ניצחנו? לא. מה המצב האנשים כאן סעד לבראבר? והיום אנחנו נשחק בבאטלפילד הארדליין. אנחנו נהיה בקבוצה של הטרוריסטים. 3, 2, 1.
מהסרטון הקודם שלי שעם השוטרים אתם ראיתם שזה די כיף. אוקיי אוקיי, אתם רוצים להיכנס לבן זה די לא וואו, מה זה היית? היי, אני לא עושה את ה... זה, כן, כן רוצצו את החרילה, לחצי, לחצי איך יש אומי? אומי, פאק! זה די קשה האמת להיות בטרוריסטים זה לא בעיה כי כל... רגע אוקיי, זה שם וואי, מתתי מהאש, לא ידעתי שאפשר למות מזה לא ידעתי באמת, מה? תשחק עוד קודם זה לא קרה טוב, בוא נהיה פעם רק צומת להיפוצץ, שומעים את השעון? חי, הרגתי אותו אבל כולם עוד מדליה לאוסם במקום סכין כאן במקום להרוג עם סכין יש כאן עלה עלה כזו של שוטרים אבל יש את זה גם טרוריסטים זה מגניב אבל אתה לא יכול להרוג מישהו עם זה אתה נותן לו מכות אפשר להרוג אבל זה ייקח הרבה זמן אופה אופנוע מגניב וואי, כמעט הרגתי אותו, 51 הוא פגע בי אדשוט כאן זה מראה, כאן בצד ימין למטה זה מראה איפה פגעו וואי, זה מגניב 22 אלף דולר כבר יש לי מה? כבר רק התחלתי טוב תזכרו את השם שלו, כן, עכשיו אני עומד לרוג אותו רק פה, 8 אני רוצה להודות לאח שלי שעזר לי בכמה של הערוץ ופרסם אותי דרך הערוץ שלו ממש תודה אני רואה שנרשמו לי הרבה מנויים כאילו אז אני הגעתי אני רואה שיש לי הרבה מנויים דורון עשה את זה אני צריך להודות לו אוי, שמעתם? כשאתה זורק רימון במקום לדבר, איזה מגניב לא ידעתי את זה לא ידעתי שזה עוד עם רימון אני מדבר קמפר מה שיש לו בעיה עכשיו זה מוקש כזה
עם לייזר, כמו שיש בבאטפילד 4. רק שזה יותר חזק. וואי, הסוף שלהם, מה יש לי? יוצאים, מה יש לי? אבל יש לי סנייפר על הזמן, לא? אני קורא. אם היה משהו שם תראה מה יש, או שהוא בא המסוף. מעלה או שהוא היה במדרגות ומישהו עומד לרוג אותו עכשיו איך ידעתי סתם לדרוש בואו נפתח רכב, מה זה רכב? מה עם מה? וואו! השתגע בכביש אתה היה מאחורי פאני אלפנט זה שם שם מצחיק איזה מגניב לא היה פילדר בהם מוכנת יש לו מוכן את עירייה, מה אני אלך עליו? וואי עוד פעם, ברוש בגוגל כמה רק לי? ארתי 10 טוב, נראה לי זה מספיק הריגות עד פה סרטון שלי, מקווה שנהנתם תודה לאח שלי שעזר לי יאללה ביי, תשמעו כמה נעים